שלום. את יודעת מה הבעיה שלך? חוסר ביטחון. את פשרנית, את ותרנית, את תמימה. ככה לא עושים שלום. בגללך כמעט איבדנו את התקווה. טוב, תרימי את הראש. תזכרי שאת צודקת. תלחמי, תנצחי, תני להם ברבק. ואז, ורק אז, הם התחננו שתעשי איתם שלום. הבנת איפה הייתה הטעות שלך? יופי. עכשיו אופי.